ברוך אדוני ברוך עולם ועד. ברוך עולם ועד, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. וידבר אדינו אל מוישה לאמור ירצב את בני ישראל ואורתו עליהם אז קורבני לחמי לישי ריח מכריחיד ישמרו להקריב לי במו ידוי ומרתו אלוהם זהו אישה שתקריבו לדינוי כבוסים לישנה סמימים שניים ליום אי לא סמיד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורה דבר בחיי עולם אתה בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ברוך עושה דינו ים וירוך ברוך עושה דינו ים וירוך ואלו ועד ברוך עתו הדינו אלוהינו מלאכו אלו משבוך רבנו כל העמים ונו סן לנו אסתר עושה ברוך עתו הדינו אלו סנתי רוח. אמן. ואומרתו אלוהם זהו אישה אשר תקריבו לדינוי כבוזים לישנו סמימים שניים ליום אלו סומיד עשה כבש אחד תעשה בבויקר ועשה כבש השני תעשה בן הוא ארבוים ועשירי סויפו סוילס למנחו בלולו ושמן כוסיס רביס האים. ברורתו עדינו יהיה להינו מלאכו היא למה שנוסע לנו תירס אמז וחי אלינו תם זכינו ברורתו עדינו נסינה תירו. אמן. שלישי מי יקרה שלישי? יעמוד חלבן נתיים שלישי שכוח יש תמיד תמיד ונזכור הנה אולה סתומד עד ונזכור ברוך אתה אדוני המורך ברוך אתה אדוני בעת ברוך אתה אדוני המורך לעולם בעת ברוך אתה אדוני לדרך העולם אשר בחרבנו מכל העמים נתן לנו את תורתו ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אוי לס, תומיד הוא עשויו בהר סיני לריח ניחו יחי של אדוינוי ונזכו יביס אין לכבש אוי חוד בקוידס עשיך נסך בקוידש עשיך נסך שיחור לאדוינוי ואיס הכבש השני תעשה בן הוא ארבוים כנמחה סבוי כמחי נזכו יתעשה אוכי נזכו אוכי נזכו יתעשה אישר ריח ניחו יחי לאדוינוי וביום השבוש נגבוזים ראשונות ביבים ושני עשרוינים סוי לד מנחום ולוב השמן ונזכוי אוי לס שבת ושבתוי על אוי לס אטומית ונזכור. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו את תורתו תורת אמת וחיי העולם אתה בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ראובן בר מיכאל, רביעי, ומשה חודשי חם, ונזכור. כאן מקומך. ברוך ה' מבורך לעולם ועד. אמן. ובראשי חודשי חם תקימו אלו לדינוי, בורים נבוקו שניים ואי לחוד כבוסים נשענו, שבעות תמימים ושלושו עשרינים. סוי לזמינכו בלולב השמן סוי לזמינכו בלולב השמן סוי לזמינכו בלולב השמן לפורא אחד שני עשרינים סוי לזמינכו בלולב השמן לא אי לא אחד ויסורוי ניסורוי סוי לזמינכו בלולב השמן הכבש אחד אוי לא ריח ניחו יחי של אדוינוי ונזקיים חצי עין יהיה לפור ושלישי סעין לא אי לרובי סעין לכבש יוין זוי סולס חודש בחודשוי לחודשי השונו וסעיר עזים אחד לחטוס לאדוי נוי לאחוי לס אטומיד אי עושה ונזכוי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורה וחיי עולם אתה בתוכנו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. אמן. מסגד על מסגד השמירה בו. אמן. ועוד מזוכר עושים ים מלכות של עצמו. כאן אני מקום המשיחה. אמן. חיי נכונו ממך המחד נוכל בישראל והגולת מקורי ואימו. אמן. יהיה שמירה בו ברוך הרב נמי מי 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 סבב. שתב הרבי. סבבי נדאו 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 נ